אבל החמישייה של ירושלים מאוד מסקרנת, שלווין מק, לא רק ששלווין מק מתלבש ולא ג'ון הולנד, אלא גם השחקנים שמשחקים מצידו בחמישייה. אני תכף נראה איך הניסוי הזה של קטש עובד. שלישיית שופטים שמגיע כאן לירושלים, יש לומר בקוש רב, גשם חזק מאוד ליווה את פנינו בדרך לבירה. כפיר מועלם במרכז התמונה, פיני רימון מצד שמאל, אלכס נפתלי מצד ימין. מירב סביר גם כן כאן איתנו, מירב, כותרות מהירות שלך. טוב, דיברתי כבר על שלווין מק, רוצים קצת להכניס אותו לעניינים אחרי שאורלי שקצת התבאס שלא שיחק בגביע, והם רואים את זה כדבר טוב בהפועל ירושלים שהוא מוכן ורוצה. בצד השני, כפי שאמרת, נס ציונה מגיעה ברוטציה קצרה במיוחד, טל דן הושעה, וקורי פישר לא ישחק, הוא נפצע במשחק הגביע מול נהריה, יש לו נגיחה במפצע. תודה רבה, מירב רביב ממונת גם הוא, אחרי משחק לא טוב, ראשון המעטה בחצי גמר גביע המדינה. הקבוצות הללו מגיעות בעצם אחרי משחק מול נהריה, אחת הפסידה לה, אחת ניצחה אותה, ואחד המשחקים הגדולים שראינו בשנים האחרונות, טל דן, זה אותו משחק מול נהריה, מושעה, ומעניין שוב, בסגל רגיל היו אומרים שנס ציונה צריכה לחזור לתלם איכשהו, אבל בסגל הזה, שצריכה באמת שירושלים לא תגיע למשחק. העניין הוא שהבעיות של נס ציונה הן טיפה מחזקות יותר מאשר שני השחקנים שנעדרים עליהם, כל הכבוד להיעדרות, ויש כבוד. גם של טרדן ושגם קורי פישר, נס ציונה מגיע להגיע לנו שבוע הגביע במומנטום רע, והמומנטום הרע רק הלך והחריף בשבוע הגביע. ועוד לא דיברנו אותך את שלמי הולוויץ' שעזב את הקבוצה... ואת הארץ. בלי אישור! כן, פשוט החליט שמספיק לו. פברואר הוא חודש רע עבור נס ציונה העונה, למזלה, העונה הזאת הוכרע בחודשים שאינם פברואר ואינם גם במרץ. פברואר הוא חודש קצר. יוצאים לדרך, כמו להיות עליים בלבן, נס ציונה וכתוב, כדור ראשון, סטל שלווין מק. שולב תומאס. כמו נקוקה לב בהגנה. מק. ללימונד. תומאס עם החסימה, מק עם החזירה, ומק מעטיק. ג'קוויטי, הכדור חוזר. אנחנו חילופים רחוק מהכדור, גם של לימונד וגוט על שלווין מק. בסוף נס מגיע לזרקה ממש נוחה. ג'י פיטו קוטו. ובראון. גוט, ביטי, מואן קוק, 35 נקודות, חצי כבר הגביע לקוק, לימונד, נותן את הקוטו עם החבירה, עם המסתובב, קוטו עם הזריקה שהוא אוהב, וזה מגיע את החוצה. יש שם הקאצה שוב עם מק, נותן את זה לתומאס, לרוצר, לפלוטר, וזה מחוץ מוקן. מתי הייתה העבירה הראשונה של מכבי אשדוד אתמול במשחק ששיגרת? 13 דקות מפתיחת המשחק. זה הרף שלנו. אוקיי. אוקיי. מתחילים להציב יעדים, אני אוהב את זה. גוט. 7 שניות ראשון הזריקות. לימונד. נימה לוויטי, תומאס שם יד. העניין הוא... נס ציונה את וויטי בחצי גמר הגביע. לא, העניין הוא שוויטי, מי שאמר עליו עכשיו זה שלווין מק, אבל עד שנס ציונה זיהתה את המהלך, כבר המצ'אפ הסתדר הרבה יותר. עכשיו מה שאלת? למה לא הצליחו להפיל אותו בחצי גמר הגביע? אז שאלנו את העניין הזה דני פרנקו בחמישיות, ואתה הרי כצופה בתיק של חמישיות יודע שדני פרנקו היו לו כמה הסברים מאוד מעניינים, קודם כל עם הדרך שבה נהריה התקיפה את וויטי על ההגנה של וויטי, וגם בהתקפה היו יותר לחץ על הקרטים, צמצמו משחקנים מהצדדים, רימו מרביב לימונד, רימו מגולן קרוץ, וזה סגר את הצבע, ואתם את האפשרות למצוא פנימה לוויטי. עכשיו מקום הבא מקבל את וויטי בחילוף. ג'בי עובר את טוקוטו ונעשה את שתי נקודות. זה לא סביר בעיניי. לימונד שחקן כבר מוכשר שבדרך כלל הולך ימינה, וג'בי טוקוטו ודאי לא אתלט פחות ממנו. פה כבר יש עבירה ראשונה שלא נשריקה, כאן יש עבירה שנייה, הפעם היא כן נשריקה. עוד לוי, עוד דרכה עונשית, אתה יודע, יש לי כאן מהלך של 3 נקודות. הוא עושה זאת. שתי שלשות משמעותיות לגבי. אנחנו רואים על הגביע, דיברנו על כל הכוכבים. אז אם עוד לוי לא אחד מהשחקנים שעשו לה את ההבדל המשמעותי, אבל את החלק שלו הוא ביצע. קוק, את הקוטו. לימונד. נשים את גוט על החסימות, הוא מסתובב יפה מאוד גולן גוט, אבל מחליף פעם נוסף. שלווין מק יצא קדימה, פוגש את לימונד. לוי, ג'קוב ובראון. פלדין מחזיר את זה לבראון, הנה טיישון תומאס עולה לחסימה, לוי בורח, נדור לפלדין, אבל זה החוצה. יש דברים שאמורים להיות אוטומטיים בהתקפה של ירושלים לגבי זיהוי ותגובה לחדירה. במקרה הזה, הוא הפועל ירושלים.
יונה, נס ציונה, יותר משתי דקות שכדורסל עדיין לא קולה. קובי בראון שומר על וויטני, מי שאומר לכולם, תעשו זו ממני, אני לוקח אותו לבד. מוציא את העבירה. בוא נלך מהלך אחד אחורה בהתקפה של נס ציונה ונסה לזהות מה ירושלים עושה בהגנה. החילופים של ירושלים, מתי מחליפים ומתי לא מחליפים. אז הנה פה חילוף רחוק מהכדור, אבל כאן תומאס ושווין מק אין חילוף. גולן קוט מגיע לזריקה לא רעה בכלל. אין חילוף כהצהרה או אין חילוף כטעות? אין חילוף כהצהרה, כי יש שחקנים שמחליפים בהגנה מסוימת הזו. יש שחקנים שזה חילוף אוטומטי ביניהם ויש שחקנים שלא. למרות שאנחנו רואים דוויטי כן מקבל את הכדור על ג'קובי בראון, וג'קובי בראון מעבר לאלמנט הזה של פול דצ'ר שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, ג'רמי פארגו או חיים זלוטניקמן, תלוי כמה זקן אתה, ג'קובי בראון הוא שחקן הגנה בפוסט יוצא מן הכלל מעבר ליכולת שלו לגרום לך לבין שיווי משקל. ג'קובי בראון עכשיו, עדיין הוא לקחת זריקה במשחק הזה. קווי, פטי, פטי, ברחוב זריקה עכשיו, לשלוש, לא נכנסת. היא האחרונה שיהיה ג'קובי בראון, הוא יעבור לנס ציון. מזכיר את המהלך הראשון בחצי הגמר מול נהריה, אז המוסר היה טאטה. וואו, זה מלט לשאול תומאס, מהלך שני של סאט העבירה עבור הפועל ירושלים, ולאחר של גולן קוט. איך ירושלים רצה? לא צריכה לרוץ מהר במיוחד, אבל רצים לקווים שלהם ולנקודות שלהם. תשאול תומאס יודע שאחרי שהוא משחרר את הכדור, הכדור יגיע בקלות למקום שלו, וגולן קוט יכול לתת מאמץ קצת יותר מרוכז בהגנה. תומאס גם כן מחליט במהלך של שלוש. שלוש דקות לכדורסל, 6-2, בזכותה של נס ציונה. וויטי עם הוואב, זה הולך החוצה. שווין מק. שמונד איתו. מק עם החדירה מעל וויטי, שהוא קצר. ריבאונד של ג'קובי בראון. עכשיו פלדי פנוי ומאושר, ככה הוא לא מחליט, נראה פה את הגולן קוט, הוא נמצא כבר בצד השני של המגרש. מחכה ומחכה למי למי למי. לא הגיע. שאלה עודד, מהי הדרך הכי נכונה להפעיל את ג'ף וויטי בהתקפה? לדעתך. לייצר איזשהו ריסמץ', כמוך. אני חושב שעד עכשיו במהלך העונה זה היה בעיקר במשחק פיק אנד רול, ג'ף וויטי מוביל את הליגה בהתקפות. פחות שחקן פוסט-אפ מדהים, שיכול לקחת את השחקן שלו עם הגב לסל, ואנחנו לא רואים בינתיים שלוש דקות הראשונות נס ציונה מצליחה להגיע למשהו מכאן. עדיין אין הסל שדה לנס ציונה. אולי בהתקפה הזו, גוט, לימונד, מול פלדין. אחד לוקח אותו לסל, נעצר בחסימה ללא עבירה. שוב ירושלים יכולה לרוץ דרך ג'קובי בראון. עכשיו הוא כדור נוסף של ג'קובי בראון, שלושה, שניים במתפרצת של נס ציונה, לימונד. גוט מחזיר את זה ללימונד, ועוד פעם לימונד מחדיר. רמי לימונד סוחב תסכולים, לא רק בשבוע הגביע, אלא גם לפני, הוא נמצא בתקופה לא טובה, לאחר פתיחת עונה מצוינת בנס ציונה, וחוסר הביטחון הזה ראינו אותו עכשיו גם בצד ההגנתי, וגם בחוסר היכולת להשלים מהלכים התקפיים. דווקא במשחק הזה, אבל שאין קורי פישר, והוא יודע שאין מי שיחליף אותו, יכול להיות שזה היה צריך לשחרר אותו קצת, לא? אולי זה עוד יקרה. אולי זה עוד יקרה. בראו. ו זה לעבור אותו, עוצר שתי רגליים, זה בחוץ, ג'קובי בראון ככה, עדיין לא יתור על המשחק הזה. נראה את ג'קובי בראון, אולי ייסע לשדה ראשון, לא, 0-7. בין נס ציונה עד כה מהשדה. מק, ללוי, מתפנה, זורק ומחדיק גם כן. אם הפועל ירושלים הייתה מדויקת, אנחנו כבר ב-20 הפרש. מזל שלא מדויק. אולי עכשיו ג'קובי בראון, מהפינה, מבט טוב, לא נכנס. ספרה 0 באחוזים של נס ציונה נשארת בעינה, 0-8, עוד ניסיון של לוי. לא נכנס, לא נכנס לזריקה הזו. הקבוצות לא מתעלות לרמה גבוהה עד כה. לימונד מוריד את זה לוויטי, אין עבירה, יש חסימה של לוי, הוא גם שוב בחוץ. אז בואו נראה תימון לוי, הוא גם מכניס את השלשות, אבל כאן נראה בירידה להגנה, האם נגע ביד של וויטי? חומק הזה מגיע בלבי, חילוף
ראשון. מקום הבא יורד, מחליף אותו גריימו. אז ניסוי שלושת הגארדים, או שלושת הגארדים הזרים של ירושלים. אתה לא יודע, מצד אחד ירושלים מובילה 9-2, מצד שני התחושה היא שזה לא איזושהי הפתעה גדולה בשלב הראשון. אני מניח שקאטה שוב יחזור לזה במהלך המשחק. לימונד מול לוי, נסה לעבור אותו על קו הבסיס, לימונד נעצר, הפעם יש עבירה של לוי. אתם מוזמנים לבחור לראשונה במשחק את השחקן המצטיין. שיקחו איתנו למצטיין, תראיתם בפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר. תוכלו לסקול בשובר למגוון השבתות, מה? יש משחק? יש דומינו! פיצה שף משובחת, תוך 30 דקות אצלכם! דומינו פיצה! שני זוגות, משקפי ראייה עם עדשות פרו-אופטיק במאות שקלים. הר חרמון, סדרה אחת, מגוון סגנונות, יקב רמת הגולן. וישו, ביטוח החובה הכי זול בארץ. וישו, ביטוח מתקדם. לימונד, 0-2 מהקו. מה זה הכרכוכים האלה שלך? זה כשאין לי מה לומר, אנחנו מתחכים. אמיר בלט על המגרש, גם בריימו, גם ברטימור. עדיפה של גוט, לימונד, רץ קדימה. נס ציונה עדיין מחפש את סל שדה ראשון, טוקוטו. הוא לוי, טוקוטו מחצי מרחק, פחות טוב. בטוח יכול להגיע לזריקה יותר טובה מהזריקה הזו, ג'יימי טוקוטו. בטח שהקבוצה לא מצליחה לשים סל שדה. כמה? 0-10. ברטימור מסיים בימין, נעצר. טוב, עכשיו את הכדורסל. 11-2, קצת פחות מ-6 דקות לכדורסל. נשבור את המחסום הזה, אבל הוא נס ציונה. לימונד, לוויטי. עוד מסירה לטוקוטו! ככה עושים סל שדה ראשון! וככה מצליחים להפעיל את וויטי בפיק אנד רול. מצד שני, אף אחד לא שומר על בריימו בירידה להגנה. אפשר לסמוך על טוקוטו שיספק לך איזה מהלך איילי אחד למשחק, לפחות. וויטי, בריימו שם מיד, חוצה את הכדור. אבל אני לא מבין מה ההיגיון בגב לסל של וויטי על בריימו, כלומר, הוא בטח כל כך חוק מהטבעת, מישהו חושב שהוא יכול לעשות מזה סל? בלאט. לגולן גוט, הבן דול, בלאט, ביך, שלוש. לא נכנס, כן נכנס, כן. אז וויטי שומר חוק מהמגרול, מטבע הדברים, גם בגלל סט היכולות שלו, וגם בגלל שהוא לא מתרגש מהזריקה של בריימו, אבל זה מאפשר הרבה מאוד מקום לתמיר בלאט. בשני הקבוצות, ראשון בירושלים עידן זלמנסון ונס יונש עידן אלברט. אז הנה הפיק אנד רול הזה עם וויטי מכריח את לימונד לוי להתחייב לכיוון של וויטי, ומשם זה מאוד קל, פשוט זורקים למעלה וקוראים לו ג'יימי. עידן אלברט על המגרש במקומו של רביב לימונד. הראשונה של אלברט בליגת העל לא פשוטה בינתיים. היום יש לו הזדמנות לקבל הרבה דקות. ראינו אותו בכמה הזדמנות מקבל דקות, למשל במחזור הסיום של היורופקאפ באיזשהו משחק בהולנד, אם אני לא טועה, והיה לא רע בכלל. טוקוטו בסוף השעון, לימונד לוי, עבודה חמודה טובה מאוד עד כה טוקוטו. מאוד ערני, זה מגיע לעזור, לא חף מטעויות, אבל רוצה. יתרון 10, הפועל ירושלים, 2:35, בסיומו של הרבע הראשון. ברטימור בורח, גם הכדור בורח לא מהיד. העניין הוא, ועידן אלברט עכשיו הרים את האצבע מיידית לאחר שאיבד את השחקן שלו בחיתוך הזה על הגב, שהדרך לקבל דקות, בטח אצל המאמן המסוים הזה, נדב זילברשטיין, זה מלהיות מדויק בהגנה. ובהזדמנויות שהוא מקבל עד עכשיו, המאמן שלו לא היה מרוצה מרמת הדיוק ההגנתי של אלברט. גוט. אלברט. אלברט, זה לעבור את לוי, לא מצליח, זה החוצה לטוקוטו. טוקוטו עוצר מחצי מרחק וקולע ג'יימי טוקוטו אחרי על שני סלי השדה של נס ציונה עד כה. בריימו עוזר את אמיר בלאט, זלמנסון חוסם, בריימו מקבל ורד קוק רוצה להוריד את זה לזלמנסון, נחזיר את זה לבריימו. יש שם פציעה של לקואן קוק, קיבל מכה בפנים, מאוד מתקשה כרגע עם זה. ג'יי פי טוקוטו קורא לצוות הרפואי, נראה מה קרה לקוק כאן. מרפק חזק מאוד מתוך הלחי של קוק.
לא בכוונה. כבר שלא, אבל ברגע בחור חזק. וקוק הרגיש איך הלסת שלו זזה לכל מיני כיוונים. איתן דן וקורי פישר, שניהם בחוץ הערב. כבר שקוק מתרומם. הוא יהיה חייב לצאת, כיוון ונכנס טיפול רפואי. נראה שהוא בסדר. הדרך שלך להייטק מתחילה במכינה יהודית להנדסה באקדמית כנרת. לונה, have fun. במקום לאכול את הלב, מזמינים בלק פארטי, דיל שווה שסוגר פינה לכל החבר'ה. פולו רל פלורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. שירים עוזר שנזב סיברשטיין וכפיר מואלם ממשיכים בדיון שלהם על העבירה הבלתי ספורטיבית. אני חושב שזה חוזר אחורה לחרפק שבריימו נתן לדקואן קוק, ולמה שם אני חושב שום דבר. לוי בפינה לשלשה. עשר. זה העניין, אני לא יודע מי יחס את זה לרימון לוי או למאמן שלו לשמיהם, אבל לרימון לוי מכתיף את השלשות, מקבל את הכדור עכשיו לא חושב פעמיים. שוב תוק אותו. ובחוץ, יש שם ריבה של גולן גוט. או של ג'ף וויטי. זאת התחילה של וויטי כאן. 19-8. בלאט. אמרתי מור, נראה זה לבלאט. קח את הזריקה הלימונה, זה יחתי. גוט עם הכדור החוזר, אז כן, נקודות בגלל תיקור לגוט. בסופו של דבר, ולא לוויטי. לימונד. לעבור את בלאק, נותן את זה לוויטי גבוה, וויטי פשוט מעיף את הכדור, וזה עובד. מעיף, הוא רואה את זלמנסון, זלמנסון אולי איחר בחצי מטר או חצי שנייה. אז וויטי הטיל את הכדור למעלה. חילוף נוסף מנס ציונה, ריק פיצ'ון, מקומו של וויטי, גם דקואן קוק, שנה מגרש, הכדורה של טוקוטו, ומוד לוי יורד, מחליף אותו פלדין. הטובות של לוי, 6 נקודות. חיר מואלה וזיפרסן ממשיכים בדיונים. דקות הורים על הספסל, היו 4 נקודות. פריימו, מהבן. נסיונה רצה, דרך קוק, נותן את זה ללימונד. לימונד אתה בא, זה רביב לימונד. נס ציונה נמצאת בתוך האזורית, כלומר זה 21, אזורית שאמורה להתחלף לאישית, אבל ירושלים לא מספיק סבלנית נגד ההגנה הזאת, החטאות של זריקות מרחוק, מתפרץ את הצ'ק. זריקה לא טובה עכשיו של זלמנסון בכדור האחרון, כדור של נס ציונה, בריצת 6-0 שלה, אחרי שהייתה בפיגור 19-6. גוד, מול ברטימור. יש עבירה לתת לירושלים, ברטימור רוצה לתת אותה, הוא לא צריך, הוא פשוט חוטף את הכדור. ברטימור לטבעת, ברטימור מסיים בידיים קלות, וסוגר את הרבע הראשון עם 21 להפועל ירושלים, לעומת 12 לנס ציונה. ואולי כל החמישה נרגשים במיוחד, איפה הבנות היפות? הנה הן מגיעות אלינו, רקדניות אחת-אחת שתדעו לכם. אין עליכן בנות, חברים, משחק פשוט, נשמע פשוט, זריקה מהחצי, במה זרוכים? חופשה זוגית בארץ, מתנת וואלה טורס. ראשון, אתה מוכן? כן, מוזיקה? זה לדרך, קדימה.
ובחוץ שני שלנו, שוט! שלישי, האישה מסתכלת, איי, איי, לא נורא, רביעי, האם יהיה לנו זוכה נוסף, קדימה? בינתיים אריה פה בהופעת יחיד, קדימה? וזה בחוץ לאחרון, האם אתה תהיה הזוכה השני שלנו? אה, זה היה קרוב, אבל חברים, יש לנו זוכה בחופשה זוגית בארץ. סטיינר, אולסטר, NBA, גם כאן, יש כאלה שיכולים לקלוא מחצי מגרש. מיד, מיד, רבע מספר שתיים. מי שמצביע משפיע, ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? שוב חניתם ברחבה, עם מפתח דיסקונט, חונים חינם בחניוני סנטרל פארק נבחרים. איכותי, טעים, בריא, בשבילי רק דג ישראלי טרי. לג'ונגל שבכביש ולג'ונגל האמיתי, לנדרובר דיסקאברי ספורט החדשה. עכשיו בדומינוס פיצה פרו עם 17 גרם חלבון למשולש. דומינוס פיצה! מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. אז בוא נראה את איבוד הכדור הזה של גוט שנועל את הרבע השלישי, וזה מזכיר לנו את איבוד הכדור של גוט במצב קריטי בחצי הגמר מול נהריה. והשאלה היא פה, אני אין לי טענות לגוט, השאלה היא למה הוא מחזיק את הכדור במהלכים כאלו, ואיפה הרכז שמצידו שבא לקחת את הכדור, קורי פישר בחצי הגמר, רבי לימונדו, עידן אלבר עכשיו. רב סביר, מה יש לך אמרנו בפתיחת הרבע השני? הכל עדיין רגוע בספסל של נס ציונה, למרות פתיחה קצת איטית של המשחק הזה, ונדב זילבר שמבקש מהשחקנים שבסדר קצת ההגנה, אמרנו לשחק את ה-21 אחרי כל סל. תודה רבה מירב, בינתיים ראינו את הזיהוי ההגנתי לבעיות של גוק, מיד פדיד קופץ לדאבל אפ, תורף אותו. וירושלים צריכה קצת sense of urgency, תחושת דחיפות, כי הכל הולך פה על מי מנוחות, וזה משחק שבקלות יכול גם פתאום להתהפך. ירושלים צריכה קצת להרים את רמת האקטיביות כדי לתפוס מרחק. עכשיו ברטימור, כזה מחוץ לקשר, ויקלה ברטימור, 5 נקודות בתקופות שלו, מחזיר את ירושלים בפלוס 12. אתה מסכים איתי שיש איזושהי דיספרופורציה בין המיקום של ברטימור ברוטציה של ירושלים ובין מידת האהבה שלו לקבל מהיציר? שאלה לך. אוקיי. מונד, מול דריימו, שהוא מגיע לאחד על אחד, ושוב זה נגמר בעיבוד כדור, עוד עבירה בדיספורטיבית. זה עיבוד כדור שלישי באחד על אחד על כיבוב, בנציפות. לא קל להסתדר עם הסולימן דריימו הזה, ולרבים לימונד אנחנו לא נותנים את ההנחה המסוימת שנתנו לגולן גוט. הוא אמור להסתדר מול שורים כמו בריימו, אמור. רבית ספורטיבית שנייה כבר של נס ציון, אני כבר פשוט תופס ביד בבריימו. שחקני האחרון של בריימו היה החלש ביותר שלנו נגד הפועל תל אביב, 0 נקודות. גם בגביע, חצי הגמר היה פחות טוב, בגמר כבר הצליחה קצת להשפיע יותר, גם קאטה שהתעקש והעלה אותו בחמישייה. סולימן בריימו קיבל הגנה מאוד מרווחת מהצד של נהריה, נהריה ממש ריבתה ממנו וזה עבד לה בחלק ברגעים מסוימים, אבל מצד שני סולימן בריימו היה חלק מחוליית החיסול של דיימו סימפסון שהיה נון פקטור בגמר להבדיל מחצי הגמר. זל מצור, חצי מרחק, בחוץ, אקואן קוק, אפס משלוש מהשדה, אפס נקודות ראשונות, לא יקבל אותה. ברטימור על הריבה, יוצא קדימה, פדי נתין לפינה אחת, תמיר זלט בפינה השנייה, זלמנסון עם החסימה, מתגלגל פנימה, זלמנסון, עוד כדור שלא נכנס, עכשיו אלבר עם בלט באחד על אחד, עדיין אלבר לחבט, מצוין. יפה, אבל קודם כל מסירה נהדרת של תמיר בלט, כמו שצריכה הייתה להסתיים בנקודות. חבלת הלכה פחות טובה של ברטימור בתקופת המעבר, לדעתי הייתה לא מסירה לזלמנסון שנהג כשחקן שלו. זלמנסון לפלדין, נתחיל עם החדירה, אף אחד לא עוצר אותו. אני מאוד מוגזם מהדברים שאני רואה מגולן גוט כבר תקופה ארוכה, אתה יודע מה? בראייה עונתית אני מאוד מוגזם מהדברים שאני רואה מגולן גוט, לא מדבר על עיבודי כדור, מדבר על הרבה מאוד טעויות בשני הצדדים של המגרש. עכשיו פיצ'ון עם הפלוטר, חזק מדי, זן רצון שולח מסירה על מגרש שלם לסולימן בריימו, בריימו מסתובב, גוט לקוואן קוק, מוציא את זה לפלטים, לא לוקח את השלושה, זן רצון מצטרף, זן רצון לא כל כך מדויק כאן גוט. יאללה,
זוד מול דריימו. נותן לפיצ'ון. פיצ'ון הולך פנימה, נעצר וחסים. זה לא כל כך פייר הבריימו הזה, אני חושב. הוא חוטף לך כדורים בכדרור, הוא חוסם אותך כאן, ופה מסירה טובה והחלטה טובה מהכדרור שקולן קוטלר אביב פיצ'ון. אבל זה לא מתקדק את בריימו. תוקות החוזר, גם וויטי. הספסל. ואז נשאר על המגרש בינתיים. הוא מחפש, נותן לוויטי, קח את זה, ובחוץ, תוקוטו על הריבאונד, נגע בתאורה למעלה, הוריד את הכדור וסיים בדק. פסק זמן של עודד גטש, תוקוטו עם 6 נקודות, ירושלים ביתרון 27-16. המשחק הבא, 2-2, איזה חמודים אתם. אתם יודעים מה הדבר הכי שווה? שאפשר לזכות בזוג כרטיסים למשחק האולסטאר. יו, איזה חמודים, איך אתם מתרגשים. אל תדאגו, תחשבו שאין פה אף אחד. תתעלמו, אין פה אף אחד. תעצום עיניים, אין פה, נכון? יפה מאוד. אז קדימה, להנות. קדימה, תתחילו, בהצלחה. יפה, אופה, עכשיו מתחילים לשחק, נכנסים לנים, בנות, זרקו לקהל שלנו כדורים, שיהנו גם מהמשחק, מהכדורים של ליגת ווינר סל. זריקה ראשונה לסל, קדימה, הזמן לא נגמר, האם יהיה לנו זוכים בזוג כרטיסים למשחק האולסטאר, שיתקיים 27 במרץ, בהיכל מנורה. אנחנו רוצים להזכיר לכם את החידה שהצגנו בתחילת הערב ובכמה תארים זכה ברטי מאור בקריירה במדעי הפועל ירושלים. התשובות אתכם על אמריקה, מוזמנים לשלוח את המילה חידה לבית תשובתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר. תוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. אחיך שובר, אח שני נוחר, ואח יקר צובר, מקוונס בכל משלוח. New Opel Corsa, הסופר מיני הכי עוצמתית בישראל. Opel, born in Germany. פולו, רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. כשההייטק בסיאו, זה בדיוק הזמן ללמוד הנדסת תוכנה באקדמית כנרת. סקר בנק ישראל בדק ומצא, הבינלאומי, במקום הראשון, בסביעות רצון, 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 אפליקציה. 7:19 לסיום הרבע השני, מרב סביר, מה שמעת לפסק הזמן של קטש? מבקש מהשחקנים שלו להיות יותר אגרסיביים, לא לתת לנס ציונה לחזור למשחק הזה, ושם דגש של הריבאונדים. תודה רבה, מרב. בינתיים ירושלים ביתרון נוח, 27-16. בריימו. פדני, ברץ אחריו, זמנסון, ומתן על זריקה לטובת כדור טוב, בסביבה עם בריימו. כן, אבל יש אלמנטים קטנים בתוך משחק ההתקפה שמובילים למסירה הקלה הזאת, כמו למשל, החסימה רחוק מהכדור פה של תמיר בלאט, שגרמה לאיזשהו היסוס הגנתי בנס ציון. קוטו, לאלבר, מוריד את זה לוויטי, שברה של ברטי בור. בוא נלך למהלך הזה, נחפש עכשיו את תמיר בלאט. נחפש, הנה עכשיו הייתה חסימה על עידן אלבר ומהשלב הזה כבר קוק צריך להתכווץ, שחקנים צריכים לחפות על השחקן שנתקע ואז מגיע המסירה ומהלך נהדר של ירושלים. ג'ף ווידי על קו העונשין עם 2-2 עד כה. ראשונה שבקו העונשין 71% עונתי לוויטי של וינק, תכף לחזור, היה פה לירושלים. הייתי בביקור הזה, מק וטיישון תומאס, חוזרים, אביר בלאט ואיתן זלמנסון, יורדים לנוח. תראה עודד, מעבר למטרה הראשית כמובן של הפועל ירושלים שינצח את המשחק הזה, הפועל ירושלים צריכה את שקלמן. החתימה אותו, הוא שחקן משמעותי אצלה, והיא צריכה לראות שהוא מתחיל לאט לאט להשתלב. זה נראה היה טוב במשחק הראשון שלו בירושלים, ומאז הדברים טיפה התפוררו. דיבור, נימה לתומאס. זה נחמד, אתה יודע, בבקרים יש לך את התרגולות האלה של 5-0 מריצים את התרגילים בלי התנגדות, אתה טוען כאן שבאימון בוקר זה היה יותר קשה. קוטו נחזר, לא נחזר, קוטו כבר עם 8 נקודות. זה יפה כאן לבריימו, שבאים עדיין ביתרון נוח, כמו שאמרת, בלי הצירות יהיה קשה לנס ציונה לחזור למשחק. פנדי, שתי חסימות מתומאס, נותח את זה על וויטי, וויטי חוסם אותו. מה היה? שום דבר. רגע,
שריקה בטעות, אבל הכדור צריך להיות לירושלים, לא? שריקה בטעות, כדור ירושלים. כי לא הייתה עבירה. לא, הייתה חסימה, חשב אולי שזה גול טכני, אבל התבלבל. אין בעיה, נכנסה שריקה, טעינו, הכל בסדר, כדור ירושלים, לא קרה כלום. ירושלים טוענת שהכדור נפל לידיים שם של שחקן שלה והיו אמורות להיות נקודות. אבל הייתה שריקה, והמשחק נעצר וזה מה שיש. שמונה שניות ראשון הזריקות, ולדין. ולדין מעל טוקוטו, הולך החוצה, וויטי. אלי מונד. שוב, טוקוטו, הוא מגע בסל, מוציא את זה לקור. מסירה טובה של טוקוטו, והנה דקואן קוק מגיע למשחק. שלושה ועבירה. אז דקואן קוק מגיע למשחק, אבל זה הכל של ג'יימי טוקוטו, והסרטיב. מקבל את הכדור עם הגב לסל, המהירות שבה הוא משחרר את המסירה לדקואן קוק, היא זאת שעושה את זה. עוד חילוף כפול בירושלים, ג'קובו בראון, ונמרון דבי, מביאים את ברטימור וסולימן דרייבו. קוק 8-13, חצי גמר הגביע מחוץ לקשת, הייתה השלשה הראשונה שלו במשחק, מהקו העונה הוא 90%, גם הנקודה הזו שייכת גם מקו העונשין, נסיונה מורידה ל-8, מק, זה לבראון, עכשיו נמצאת עם אותה חמישייה שפתחה את המשחק, שוב מק, תומאס. עם החסימה, מק מול וויטי, ייקח אותו פנימה, לא מצליח למצוא זווית לסל, אבל כן מוצא את לוי פנוי לשלשה, שהולכת ממש ממש צידה. ודווקא החיתוך הזה של נמרון לוי ללא כדור, וזה שפינה את טיב החדירה של שלי מק, נמרון לוי מקבל מבטים לא רעים בכלל. אלבר, נמצאים עכשיו לפוסט-אפ של דקואן קוק, אלבלדי, מוציא את זה לאלבר חזרה. 8 שניות ראשון הזריקות, מה עושה עידן אלבר? מקבל את נמרון לוי בחילוף, טוקוטו. טוקוטו עוצר מחצי מרחק, טוקוטו מחדיק. כל מה שיוצא מחוץ לבקבוק זה כבר פחות עוד אצל טוקוטו. מק. ננסה. יש להם קלון. שלי כבר של רבי לימונד. שלי מק איש גדול, רחב וקשוח, אבל עדיין מזיז ביותר מדי קלות את רבי לימונד. נעילה לא רעה שם של תשעון טונוס בצבע, עושה את החיים שהם יותר פשוטים. הוא מקבל את זה. פלדינג, נציאת אבר. טוב, עם עבירה הראשונה. שלישית קבוצתית של הפועל ירושלים ברבע הזה. אלבר, קוק, רים עוד אחת. לא נכנס. מישהו מסוגל אבל להגיד לדקואן קוק בנס ציון הזריקה טובה או זריקה לא טובה? מסוגל. קובן ראון עם הסטפ בק. עכשיו מגיע פסק פרק של נציונה, דוד ליברשטיין, התעוררות קלה, היתרון ירד ל-8, עכשיו שוב זה 12, 35-23. ג'דאי של האן צ'ולו מול כוחות האימפריה ואבירי פדרציית הבונדסליגה מארחים את כוכבי העל חלל של פריז וברביעי הנשק הסודי של אטלנטה מול הכוח המתעורר של ולנסיה ומאסטר מוריניו מול המורדים מלייפציג שמינית גמר ליגת האלופות שלישי ורביעי בערוץ הספורט של ישראל שלווין לא שיחק בשבוע גביע, גם חלוקת עומסים וגם אנחנו צריכים אותו איתנו. חשוב מאוד שהוא יקבל כמה שיותר דקות וירגיש חלק, כי זה לא פשוט לשבת בצד בשבוע כל כך מרגש. הוא קצת מן הסתם התאכזב מזה ואני שמח על כך שהוא רצה להיות חלק, אבל לקראת המשימות שיש לנו בעיקר באירופה אנחנו נצטרך אותו. כמו שאמרת שי, בדרך כלל צריך את שלווין מק איתו למשימות שעוד נותרו לירושלים. תראה, זה לא מובן מאליו בשביל שחקן כמו שלווין מק
ששוב, אני חוזר על זה כבר מספר פעמים, השחקן שמרוויח בטורט על אחר בכסף השנה בכדורסל הישראלי, פתאום לראות באיזשהו מפעל שהוא לא באמת מבין מה הוא, ולהבין שהוא לא משחק, הוא לא משתתף במשחק שמבחינתו הוא על צ'מפיונשיפ. לא קל. אסביר, מה שמעתם בסגל מה של נס ציונה? סיבר שרוצה שהשחקנים שלו ישימו את לב יותר למיסמאצ'ים שלהם, שיקבלו החלטות קצת מוקדם יותר, ושם דגש על הירידה להגנה של קבוצה שלו. תודה מירב. עדיין אלברי יורד, גולן גוד חוזר בצד של נס ציונה, קוק, נימה לתוך אותו, קוק עושה צ'אדי. בכלל שנס ציונה מול ההגנה של ירושלים שהתחילה באזורים, עם חסימה רחוק מהכדור, סליחה, חסימה קרוב לכדור של ג'יי פי טוקוטו, הגיע וקיבל את הכדור במקום לא רע. קובי בראון, עובר את החצי ממש בשנייה האחרונה, עכשיו עבירת תוקף של נמרוד לוי על התזוזה הזו בחסימה. עבירה שנייה של לוי, שחקן שלישי עם שתי עבירות, אחרי בלטימור וג'קובי בראון. אתה יודע מה שחסר לי במשחק הזה עד עכשיו, אולי נקבל את זה מחוץ לשנייה. חסרה לי קצת התרגשות. אתה יודע, בכל זאת מנגים לכאן לאחר איזשהו פיק אדיר של ירושלים בשבוע שעבר. יש משהו טיפה מנומנם, אולי גם ברמת היציעים. זה דווקא משחק של חגיגות, זה משחק של לדחוף את השחקנים קצת יותר קדימה. אולי זה תלוי גם ביריבה. יכול להיות שזה תלוי ביריבה, ויכול להיות שעוד נקבל את זה מחצית שנייה, כל עוד נס ציונה תחזיק מעמד. זה היה איבוד כדור נוסף. השיעי כבר של נס ציונה במשחק, מעט שישה של ירושלים. נקנף! ג'יי טוקוטו. פיתה אותו להגיע לשם, ג'יי פי טוקוטו ידע איך זה יסתיים. לימונן. קבוצה קשת. לא, נניף, נס. אחוזים. לימונן. אחת משלוש עד כה. גם בצד השני אחוזים לא גבוהים. תומאס משתלט על זה מעל וויטי. זה קל מדי. תומאס כרגלו. לא מתאמץ. הוא כבר עם 9 נקודות ו6 כדורים חוזרים. גוד. ככה נסר. טוקוטו עם עוד דן קל. טוקוטו מגיע למספרים שלו, הוא כבר עם 10. עדיין בפרגון גדול כאן. אבל שוב החלטה טובה של גולן גוד מהפיק אנד רול. עדיין אני לא משוכנע שהוא איש מקצוע מספיק טוב כאן, אבל כשלא מפעילים עליו לחץ, שני ביצועים לא רעים בכלל. קובי בראון מנצל את החילוף האציל הזה של ג'ף וויטי לשלושה. 5 נקודות לבראון, כולם הגיעו ברבע. קרון צי לירושלים, 40-25, 2 דקות ב-20 שניות לסיום הרבע השני. גוט, לוקח את לוי פנימה, נמצא בעבירה שלישית של נמרוד לוי. אתם מוזמנים להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין למשחק. שיתפו את המילה מצטיין, תרחן לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר, ולזכות בשובר למגוון רשתות מתחת. כל שחקן דורש חינוך, וכל פאנצ'ר דורש תיקון. עכשיו באותו דיפו, תיקון פאנצ'ר בעולם. סקר בנק ישראל, בדק ומצא, הבינלאומי, במקום הראשון, בשביעות רצון, מהאתר ומהאפליקציה. אז יהיה לי, כללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה, באווירה ירושלמית, חדש, מעונות סטודנטים. מזמינים 3 חברים שרוצים להירשם לאפליקציית ילו, וצוברים 20 שקלים מתנה עבור כל חבר שמצטרף. שי, יכול להיות שהפציעה החזירה את ג'ף וויטי אחורה באבולוציה שלו לתחילת העונה באיך שהוא נראה? קודם כל כן. הדבר השני זה שג'ף וויטי, שחקן כזה, בטח באופן שבו מפעילים אותו בהתקפה, הוא תוצר של משחק התקפה שוטף. וברגע שדברים נתקעים גם ברמת הגארדים, זה משליך על ג'ף וויטי. ואני חושב שנס ציונה, יש בעיה ברמת ההנהגה בקו האחורי, ואתה רואה את זה בזמן האחרון עם קורי פישר שזז הצידה במקום לקחת צעד קדימה, עם רביב לימונד שנמצא בתקופה לא טובה, עם גולן גוד שהוא לא באמת מוביל כדור, וכשהקו האחורי חורק, שחקנים כמו ג'ף וויטי הולכים אחורה. דן מנסון מנסה לקחת כדור חוזר, לא מצליח, גוט, שולח את לימונד, לימונד, מוציא את זה לקוק לשלושה פנויה, לא נכנסת, עוד ריבון של טוקוטו, מתחילים מחדש, גוט לא מתחיל שום דבר מחדש, הוא לוקח זריקה מהירה וקולע. איזה טובה. עכשיו פלטי, עוד אותה מס בצד השני, זן מנסון מוציא את זה למק, מנפל, נדחיקה לזריקה הזו, אבל הוא מחפיא אותה. טוקוטו. סירה לא טובה, אני חושב גוט.
ליגרשטיין מוחא כפיים על המהלך הזה, הוא אוהב אולי את המהירות, הביצוע לא כל כך מדויק. אלבר חוזר, על חשבון רביב לימונד, זה העיבוד הכדור העשירי של נס ציונה במחצית הזו, יחד עם 37% מהשדה ו-22% מחוץ הקשת, אפשר להבין את התוצאה שאנחנו רואים כאן לפעמים. לא, אבל היום נס ציונה במצב לא רב בכלל. אתה אומר, זה לא מובן, אחי, רק במינוס 11 בדיוק. קובי בראון, כאן פנימה, ונים עוד מבט. טוב, אז עכשיו ריקי שמע להפתעה ויצא בכל הכוח עד שקובי בראון, אבל... מה יש לו לחפש שם? גוד. נכנסים לתוך הדקה האחרונה, במחצית הראשונה. מגיע לאלבר איכשהו, אלבר! לא התייצב טוב לזריקה הזו. עכשיו זה קובי בראון, מאחורי הגב, ונטין, שואו טיים! שואו טיים בארנה! 47 שניות לסיום הרבע השני. הצמד בראון את ונטין חוזר ופוגע. ג'קובן בראון עושה דברים שהם בעיקר של ג'קובן בראון. I mean, hey, if you look at him, just keep going. You can cut through on the baseline, hit you on the wing. Don't matter, just keep going. No, look how he done. We play like that. We try to go 2-for-1, okay? Habib. Jeff. You are here. DC here. JP here. Golan. Go fake eye ball screen, okay, to Raviv. Go like that, to Golan. When you get off the screen, Jeff, immediately this one. For this thing, and immediately seal, watch if you can get. But quick one. Okay, now we got 3 fouls to give. Use them. Use them. Man up there. Man. Yes. נדב זילברשטיין. יאמר לזכותו, הוא תזזית וכספית מתחילת המשחק ונמצא על הקווים בסליידים ומאוד רוצה ומזכיר כמובן שיש עבירות לתת. כן, יש באמת עבירות לתת. עבירה אחת ברבע הזה שבו נס ציונה סופגת 24 נקודות כבר. נתנו לה עוד 47 שניות כדי קצת לקזז את הפער. כרגע עומד על 17. קוטו עם גוט, עם מונה, וויטי וקוק. קוטו חוסם בגוט. עכשיו קוק לעוד אחת. נכנסת, 2-7 לדקואן קוק. צריך לבדוק את היחס בין פסקי זמן של נס ציונה לבין תרגיל שמסדרים בקריאה לדקואן קוק, ביחס של כמעט אחד ואחד. נס ציונה לא תהיה עם המחצית הכי גרועה של העונה, עברה 31 נקודות נגד מכבי תל אביב. בריימו! הנה השלכות מתחילות מפה לירושלים, וזה קל כשאתה עושה את זה בלי הגנה גם, אתה משנה. היו עבירות פותן, לא? ביקש להשתמש. אוקיי. קוק. עובר את תומאס, קוק עם הקרש מחתית, וויטי מתקן וקובע את תוצאת המחצית הראשונה, התוצאה לא מחמיאה מבחינת של נס ציונה, 49 לקבוצה האורחת וחתום שתצטרך לעבוד מאוד מאוד קשה ולשנות הרבה מאוד דברים ולשנות את התוצאה במחצית השנייה. כן, נס ציונה הגיעה קצת אליה ולדעתי נטולת תקווה או מחשבה שהיא באמת יכולה לעשות פה משהו. והאמת, נכון, 5 שחקנים בלבד, ונכון, יש פצועים, אבל מאמץ כן אפשר לתת יותר, גם במחצית השנייה. בוא נשמע את נמרוד לוי מסכם את המחצית הראשונה, הוא נמצא עם מירב סביר. נמרוד, 49-34 מחצית ראשונה, מה עבד בשביל הפועל ירושלים? לא שמעתי, מה? 49-34 מחצית הראשונה, מה עבד בשביל הפועל ירושלים במחצית הזו? אני חושב שפתחנו אגרסיבי, ואחרי זה קצת נתנו להם קצת לחזור למשחק, אבל אגרסיביות. איך חוזרים עם אותה אגרסיביות? כי כן מרגיש שיש אולי משהו קצת רדום, גם בהיכל, גם על הפרקט היום. אנרגיות, לחזור עם אנרגיות, לעשות את הדברים הפשוטים, וזהו, רק אנרגיות ואגרסיביות, באמת זה יחזיר אותנו. תודה רבה. תודה. אנרגיות, אגרסיביות, נמרוד לוי הביא את זה. במחצית הראשונה, את זה אפשר לומר, הוא גם מסיים אותה עם 3 עבירות. אנחנו נתחיל להפסקה קצרה, מיד נחזור ונדבר על מה שקורה במחזור ה-19 בליגת העל, בכדורסל.
מי שמצביע משפיע. ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? גם כשקונים פירות וירקות, שמים לב לתוצרת ישראלית. ההסתדרות, הבית של העובדים בישראל. במשכנתה, מה החוכמה הגדולה? שהביטוח עליה יהיה קטן. ביטוח משכנתה הפניקס סמארט. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. החינוך של רמת חן, התרבות של תל אביב. פרויקט היוקרה, האור הרמת חן, להשקיף על תל אביב מלמעלה. קרממן אקטיב בלוק, ג'ל רחצה, מסייע במניעת ריחות הזעה בכל הגוף. קרממן, looking good. כדורגל ישראלי, שני בערוץ הספורט של ישראל. ערוץ הספורט מציג מפגש של כוכבים באולסטאר הישראלי, והפעם אתם בוחרים. היכנסו עכשיו לאתר או לאפליקציה, בחרו שחקן זר ושחקן ישראלי מכל קבוצה לנבחרת האולסטאר, ואולי תזכו לראות בלייב את תחרות השלשות, ההטבעות ואת משחק האולסטאר הגדול של ליגת ווינר סל. אולסטאר ווינר סל, עכשיו באתר ערוץ הספורט. בורים השווים לארנה בירושלים, הפסקת מחצית כאן, יתרון 15 לקבוצה המקומית, 49 מול 34 של נס ציונה. מחזור ה-19 נסגר היום עם 4 משחקים, החל ממחר הנבחרת חוזרת לחיינו ולכן צריך לגמור את המחזור היום. בוא נראה מה עושה הפינליסטית של גמר גביע המדינה, זוהי רונינה אריה, היא מערכת עכשיו את הפועל אילת. תהינו גם לגבי נהריה, איך היא חוזרת מהבאמת הפיק האדיר הזה שלה. אז בינתיים היא בשוויון 36, שידור ישיר ב-5 פלוס, משחק חשוב מבחינת נהריה כדי להתקדם, מבחינת אילת, כי היא רואה מה קורה מתחת עם אשדוד ואומרת לעצמה, בוא לא נסתבך עם הסיפור הזה. כן, וכל הקבוצות שנייה לפני הפגרה עוד רוצות להספיק לייצר עוד איזשהו ניצחון. אילת עדיין על המומנטום בעיניי של הניצחון הגדול על מכבי תל אביב. ראינו במחצית הראשונה את רפי מנקו, קולע 17 נקודות מתוך 34 של אילת. עונה נהדרת של רפי מנקו, נהדרת. עכשיו נהריה, איך אתה חושב שזה יכול לקחת? זה יכול ללכת לשני כיוונים, אחד לניצחון פה והמשך. מה אתה אומר? זה יכול ללכת לניצחון או להפסד בנהריה? לא, זה מה שאתה אומר? לא, אבל ככה. מבחינת המומנטום שלה להמשך העונה, המשחק הזה חשוב או שהפגרה תעצור לא משנה מה? הפגרה עוצרת לא משנה מה, אבל בסוף אתה נשאר עם המאזן שלך, עם הניצחונות שצברת. העונה הזאת עוד ארוכה מאוד, יש עוד המון משחקים, והמיקומים לא יוכרו לא בפברואר ולא במרץ, אבל נהריה כן רוצה לתקן את התחושה שלה, את הכמעט הזה, ולא להיגרר פה לאיזשהו רצף הפסדים. וגם זה שאתה אומר שיש המון משחקים, עדיין נדמה שהמשחק בין גלבוע גליל להפועל באר שבע ובאר שבע הוא משחק יותר חשוב, בגלל, כמו שאמרנו, מה שקורה באשדוד, ושימו לב לתוצאה, גלבוע גליל בפלוס 16 בקונחייה, עם מייקל יאנג שקולע 19 נקודות במחצית הראשונה, והפסד פה של באר שבע, והכל ככה מתחיל לראות שם. נזכיר, באר שבע מובילה בשני משחקים ופנימי, כלומר ניצחון כפור על אשדוד, כלומר היא מובילה בשניים וחצי משחקים, נותרו אחרי המשחק היום עוד 13 מחזורים, נכון? כן. אם אני לא טועה, 13 מחזורים זה המון, ובאר שבע שנדמה יש עולה על דרך המלך, עלולה עם הפסד ביתי כאן כמו שנסתמר. שני המשחקים האלה, אחד עכשיו בחמש פלוס, השני באתר ערוץ הספורט. בוא נעיף מבט על כל מה שקורה במחזור ה-19 שנפתח כבר אתמול עם שני משחקים. קודם כל דיברנו על הניצחון של אשדוד על מכבי חיפה 91-88 בזכות ציונתי של פול סטול עם 27 נקודות. עוד משחק שנערך אתמול, הניצחון של
הפועל חולון, על הפועל תל אביב ניצחון חוץ של חולון, ניצחון חשוב מבחינתו של דדס לפני הפגרה, ראינו את מני אריס, הרכש החדש, סך הכל חולון שוב ככה מנסה להתגבש בעוד הפועל תל אביב. אני לא יודע כמה הסגל הזה של חולון יכול להתגבש, כלומר הוא יכול לקבל ביטחון עצמי והוא יכול לייצר איזשהו מומנטום וניצחון כזה, במשחק שחולון הייתה כבר אסף הפסד, צריך לומר, יכול לייצר אצלה איזושהי תחושה טובה עם כל הבלגן הזה שברקע. בצד השני הפועל תל אביב, אני חושב שהמשחק הזה היה יותר משמעותי מבחינתם, כי אם הייתה תקווה שאפשר לייצר, להמשיך את ניצחון החוץ בירושלים פה באותו משחק של יום שישי לניצחון בית ולצאת לדרך חדשה, הבעיות של הפועל תל אביב עדיין שם. אנחנו רוצים לחזור שוב לחידה שצריכים לכם בתחילת הערב, היא סובבת סביב ברטימור בכמה תארים הוא זכה בקריירה שלו בהפועל ירושלים. התשובות לפניכם על המרקע, אתם מוזמנים לשלוח את המילה חידה ואת תשובתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר. תוכלו לזכות בשובר למגוון השתות. איך תגרום לכסף שלך לעבוד? לא יודע? וידע. השקעה חכמה בהתאמה אישית. הדור החדש של מזדה 3 מדהים שהיא גם משפחתית. מזדה, prepare to be amazed. אנשים עם כסף שסתם שוכב בעובר ושב, עובר שלנו! עכשיו חיסכון ישיר. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. חשבת פעם למה שמפו רגיל נגד קסקסים פשוט לא עוזר לך? יש לך קרקפת יבשה, לא קסקסים, מלפסים. ומיד אחרינו המשחק שסוגר את המחזור ה-19, מכבי תל אביב נגד מכבי ראשון לציון, ניר קפלן כבר מחכה לנו בהיכל. הלאה, ניר, למכבי תל אביב אין פגרה, יש לה יורוליג על הראש ביום שישי, איך היא מסתכלת על המשחק הזה בדרך לשם? מסתכלת עליו כמשחק חשוב, ערב טוב לכם, מכבי תל אביב מגיעה למשחק הזה כשחצי עין כבר מסתכלת על המשחק בוולנסיה. נזכיר ללוק ווינסי אייסי הערב, זכר לאותה פציעה נגד פנרבח, שאומנם כבר מרגיש יותר טוב אייסי, אבל מן הסתם מישהו צריך לא להתלבש ולא רוצים לסכן אותו יותר מדי. זה בכל הנוגע למכבי תל אביב, בכל הנוגע למכבי ראשון לציון, ידענו שהם לקחו קשה את ההדחה מחצי גמר הגביע, לא שיערנו עד כמה, גיא גודס חולה, הוא לא פה, הוא לא יגיע הערב, דרור כהן יעמוד על הקווים במכבי ראשון לציון, זה עדכון שקיבלנו ממש כשהגענו לכאן, וללא כל הצרות שיש לכתומים, אדם אריאל עדיין לא התאושש מאותה מכה שהוא ספג בחצי גמר הגביע, וגם הוא לא התלבש הערב בחתום. מכבי ראשון לציון כמובן רוצה להתאושש, להרים את הראשים חזרה. מכבי תל אביב, כפי שאמרנו, רוצה מומנטום לקראת המשחק ביורוליג, ובכלל מרגישה שהיא צוברת מומנטום מאז הניצחון על הפועל באר שבע בשבוע שעבר. לאחר שבוע ללא משחק יורוליג, נראה שהכל יסתדר כדי שמכבי תל אביב תיקח איזה נשימה של אוויר, ואף מעבר לכך, הנה מה שיאניס פרופולוס סיפר לנו על השבוע שעבר. Coach, how much did you need that week with no EuroLeague game, with one league game, to rest and get invigorated? We needed from one side to refresh the team, from the other side to have more time for the injured players to come back, and also to work some of our tactics that we need to improve. I think this game is a great chance for us to play a good game, a tough game that will help us to get back into the game rhythm. What did you feel needed improvement in Maccabi tactic wise? Small things here and there, details defensively and offensively that we can improve, that we can do better things and better communication, better cooperation. We work and we analyze our game offensively and defensively, and all these small parts we want to play better starting for today's game, and I want to watch all these small things on the court. כן, אז זה מה שיאניס פרופולוס, ישבנו, ניתחנו, מדבר על שיתוף הפעולה, על הפרטים הקטנים בהגנה ובהתקפה שעליהם עבדו בשבוע שעבר במכבי תל אביב, ואומר, לא מתבייש לומר, היינו צריכים את זה כדי להתרענן, כדי שהפצועים יתאוששו, עבדנו טקטית, ונותן הרבה מאוד כבוד למכבי ראשון לציון לקראת המשחק הערב. אומר, זה משחק קשה מול יריבה טובה, אבל אנחנו צריכים משחק כזה כדי לחזור לקצב, ואנחנו נראה הערב האם מכבי תל אביב אכן תחזור לקצב, או שמנגד דווקא מכבי ראשון לציון תחת שרביטו של דרור כהן תתחיל סד הערב בהיכל. כל התשובות מיד אחריכם. תודה רבה קפלן. אז שי, חזרה לקצב, באמת קבוצה שמשחקת בעצימות כל כך גבוהה, פתאום הכל יורד, לוקחים נשימה, קשה לחזור? אני חושב שמבחינה הזאת, העובדה שלמכבי תל אביב היה משחק השלמה בשבוע שעבר נגד באר שבע, זה עזר לה פחות או יותר להישאר בעניינים. אז רק משחק אחד בשבוע שעבר, אבל השבוע כבר חוזרים לקצב, גם משחק ליגה, גם משחק יורוליג ביום שישי. הדבר הכי משמעותי שקרה למכבי תל אביב בשבוע האחרון
הוא טקס השחור שערכנו לקווינסי אייסי בחמישיות, ואם זה יעזור ולמכבי תל אביב לא יהיו פצועים נוספים, בגלל זה הוא לא מתלבש שם, כי הוא לא יכול להרשות לעצמו. זה הרג אותו סופית. מצפיאל, פקטיאל ופלפיאל, ואם זה עבד אז הכל בסדר. דני אבדיה, אנחנו נראה את המשך ההתקדמות שלו, הוא היום נגד נועם דוברת. יש סקאוטים, אתה יודע? מגיעים סקארטים היום. לנועם דוברת? גם לדני אבדיה. יש מה לראות גם לנועם דוברת. שני סניים מהשחקנים המבטיחים של הכדורסל הישראלי. הלילה, אולסטאר. אנחנו רוצים להיזכר בכמה דברים יפים מהעונה החולפת ב-NBA לצלילי מועדון הכסף של אביו פנחסו. סמסונג QLED 8K החדשה. מיצובישי ספייסטאר החדשה בליסינג פרטי מבית קולמוביל, בהצעה שאסור לכם לפספס. הופה, טפו צ'יפס! אני מבין שנצטרך לברזיל 17-0! טעים יותר עם טפו צ'יפס? תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלצ'ור לשחם, הפנסיה הנבחרת. רוסקי סטנדרט, וודקה חד וחלק, עכשיו בבקבוק חדש. רוסקי סטנדרט. בורים השבים לארנה לקראת פתיחת רבע מספר 3. קודם כל נפתח עם מרב סביר. מרב, מה את שומעת משני הספסלים? בנס ציונה אומרים, הדבר הכי חשוב כרגע זה הגנת השלשה. אי אפשר לנסח שירושלים קולעת בקצב הזה. בהתקפה רוצים לשמור יותר טוב על הכדור, ואומרים, הגענו למצבים טובים, עכשיו רק צריך... הכל מתחיל בלחץ, וכרגע אוהבים איך הגרדים שלהם לחצו על הגרדים של נס ציונה, עשו כמה התאמות נגד האזורית. תודה רבה מרב, אז אנחנו יוצאים לדרך עכשיו ברבע מספר 3 עם ג'קוב אדום. פלדין, ריים, ג'קוטק וזאק מנסון, אז נפקד את שני הגבוהים שלו בחמישייה מזו שפקתה את המשחק. שווי מק, עונה עד אחריו, מק, סיון לפלוטר שבורח החוץ אותו פוטו, על הריבאונד, ריבאונד איתו, קוק, קוש וווידי. חמישייה שהתחילה, גם פותחת את הרבע השלישי בנסים. קוטו. וויטי, זה מלך, טוקוטו, על האסיס! איזה יופי ג'יי-פי טוקוטו, ותהינו לגבי ההחתמה של ג'יי-פי טוקוטו, ההחתמה של ג'יי-פי טוקוטו, איך זה ישפיע על הקבוצה? אז כרגע הקבוצה עונה מקרתה, אבל ג'יי-פי טוקוטו נראה נהדר מה שעושה. ריימו על הכדור החוזר, יותר על השלשה לטובת פאטי, ריי, סולי, ריימו! כמה עבירות יש לוויטי? שתיים. אתה יודע מה, אז אני יכול להבין אותו, אפשר להבין אותו שלא ביצע עכשיו את השלישית? כן, בסגל הזה, אולי, לא בטוח. שיניתי את התשובה שלי בעצם. וויטי עכשיו, איירבול, ביצע עליך ולא מקבל.
קובי בראון הוציא את ירושלים קדימה. ולזן מנצון. עוד חסימה. עומק, לבראון, זן מנצון, עתוק אותו. הוציא את זה בתקוף את בראון. שלא, בורח החוצה. לימונד. מחפשים את המסמרת של טוקוטו על שבי מק. איתי, עוד הכרעה, פעם השנה בברה, שיקה קצת מאוחרת, אבל הגיע. אתם מוזמנים להמשיך ולפור את השחקן המצטיין במשחק. תראו את המילה מצטיין, זה לכן לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר, תוכלו לספור בשבוע ובגמן רשתות מתנ"ן. שירות מתקדם זה לכתוב לבנקאי בכל שעה. זה שירות. זה ומים חמים לא מתפושרים. ועכשיו, במבצע מיוחד ללקוחות המסרגז. המהפכה החלה. MGZSEV. הג'יפון החשמלי יגיע לישראל. MG Mobile Generation. שלמות זה כשהרכז נותן מסירה מושלמת, בלי להסתכל. טורנדו. עכשיו הכל מושלם. וויטי. מדייק פעמיים מקו העונשין, הופך להיות הקלה המוביל של נס ציונה עם 11 נקודות. יתרון של ירושלים עומד על 13. מק. מק, עוד את זה לזן מנצון, הכדור שלו בחוץ. וויטי עם הריבאונד, ואולי וויטי יש כבר 9 כדורים חוזרים במשחק הזה. לימונה. שוב עושים פנימה לטוקוטו, הפעם עם ג'קובן בראון. טוקוטו עם הפנים לסל, הוציא את זה לגולן גוט לשלשה. וויטי על ריבאונד התקפה, לימונד, מיד מעביר את זה לקוק, אין לו. עכשיו טוקוטו נלחם וחוטף את הכדור, ירושלים, גולן מאוד רדומה לרבע הזה, אולי גולן גוט יעניש אותה, לא ולא, גם לימונד לא לוקח כדור חוזר. מה הנסיון עוד רוצה? ואלה מבטים טובים, גם של קוק, גם של גולן גוט. פשוט לא נכנס, 3-14 מחוץ הקשר של נס ציונה עד כה. עכשיו פלדי תולש את זה, מוציא לבראון, הוא פנוי כל כך. איך לא נכנס? תשמע, אני ראיתי בטוויטר שאומרים איך זה שאין עדיין כינוי לעצמת חמד הזה. ג'יימס בראון, ג'יימס, בקיצור זה הכינוי. ג'יימס בראון. ג'יימס בראון, אוקיי. ג'יימס פלדי וג'קובן בראון זה ג'יימס בראון. כן. אז בואו נתחיל להשריש את העניין הזה, אומנם אין חמישיות השבוע, אז אין לי איך להדהד את זה דרך גור, אבל עודד תעזור לי, מירב, תעזרי לי בבקשה. אוקיי. זה ג'יימס בראון. זה עוד מטרה של המשחק. יעדים, להציב יעדים. יעדים ריאליים. כן. לשם שינוי. שווין מק. אחרות השפעה של דקואן קוק, הוא 2-9-3. מק עם החדירה, מק עם הנקודות. גוט. וויטי. שוב הולכים לקוק. הוציא את זה לגוט. אולי הפעם. לא ולא. וויטי משאיר את הכדור במגרש. והוא יישאר של נסיון הדרך הידיים של קוק. קוק עם החדירה. נותן את זה לוויטי. עכשיו עבירה של זלמנסון. האם נגע זלמנסון בוויטי? בואו נראה. נגע? ביד? בגוף? לא, לא יודע. הטענות? היה בגוף? יש מקומות שרואים יותר טוב מאיתנו וטוענים שקר. עבר אומר שקר. אוקיי. וויטי עם 6-7 מקו העונשין. טוב מאוד. מתי הפעם האחרונה שקוק שעשיתי כדורסל? במשחק נגד אנטוורפן. זה היה מזמן. 10 ימים. פעם האחרונה שעשיתי עם מקס שיחק, וגם קוק שעשיתי היה שם. כן, אבל הוא משחק היום. הוא ישחק בה. או, בריימו פנוי, מה קורה? והנה וויטי מגיע! וזה לא מצליח כדי לחזור את זה. ההגרלה לצ'מפיונס ליג, לשלב הבא עוד מתי? ביום שלישי, עוד יומיים. ביום שלישי, דבר איתנו על האפשרויות ברשותך של ירושלים. אנחנו כבר שם? כבר באזור הזה? לא, לא, נפתח קלה, תוך כדי ה... אתה יודע מה, אתה תחשוב, ובינתיים אנחנו נדבר על המהלך האחרון, כי על החסימה הגבית הזאת של פלדי מול דקואן קוק, אין שום תגובה של נס ציונה, וויטי מנסה, אבל זה קשה. אז יש לנו את נתקבלס, את בשקטש, הקבוצה שהדיחה את חולון, ואת... הנה, טוקוטו, דאג. איי,
היריבה פחות מועדפת היא בוריסטרי בליגה היוונית, היא גם יש לה זרים, מה שאי אפשר לומר על שתי הקבוצות האחרות, בשקטש הבעיותיה הכלכליות, ולהתקבל איתה על החלטותיה. שירה רק זר אחד מקרואטיה ושחקן אחד מלטביה, כל השאר ליטאים. שלוש אופציות, ירושלים צריכה לחלוף על פניהם, אבל בהגרלה גם ידעו... כל השאר לטביה. לא, כן, לטביה יש לך עוד ליטאים. זה כמו שאתה קודם, למי שאתה תעודות אחרי שקרה את הצד הזה. השאלה היא מה יהיה ברבע הגמר, אחרי, ואם וכאשר, ירושלים תעבור. בינתיים, פלדין חוטף, פלדין מחיא את הלאה. גוט רדף אחריו, הפחיד אותו הגוט. באוטיסטה הגוט. פחות. תשמע, גולן גוט רצה בקיץ האחרון להיות בהפועל ירושלים, ואנחנו יודעים שיש גם אנשים בהפועל ירושלים שהעדיפו אותו על פני מי שהיום הקפטן של ירושלים, בר תימור. אני חושב שהמהלך הזה ייצר איזשהו אפקט שרשרת, שלדעתי ברמה המנטלית למוביל לעונה פחות מוצלחת של גולן גוט מכפי שאפשר ניתן היה לקוות, אולי לעוד איזושהי ירידה מהמעמד של בר תימור שבתזמון מושלם עכשיו חוזר לשחק. ובאמת מעניין לראות ברמת קבלת החלטות של גולן גוט לאן הוא ילך בקיץ הבא. אתם בקבלת ההחלטות שלכם תוכלו להמשיך ולבחור שחקן מצטיין, שיבואו את הכלי המצטיין, בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר. בואו נסתובב בשבת, אני כבר נשאר אותך. מתלבטים ליזום משכנתה לקחת? יועצי המשכנתאות של בנק הפועלים מלווים אתכם בכל החלטה. אז יאלי, מכללה אקדמית להנדסה, תלמידים הנדסה באווירה ירושלמית, חדה, מעונו סטודנטי. מה הוא עושה במגרש? שמישהו ייקח אחריות? רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. בעיטת עונשין אפשר לפספס, כי הספורטאז' מ-84,900 שקלים, לא. אתה קודם מדייק. הנה קסטריטיס, מאמנה של הפועל תל אביב, אחרי הפסד אתמול לחולון, מגיע לראות את היריבה הבאה של בנס ציונה. אני מניח שזה לא תיראה ככה במשחק נגדו, כי פשוט יחזור קורי פישר לפחות. כמה פעמים שחזר בעיני רוחו את הדקות האחרונות במשחק אתמול מול חולון, בעיניך מיסטר קסטריטיס? אני חושב שאני לא מאמן כדורסל, אבל אני מניח שהוא לא הפסיק לחשוב על זה מאז ועד עכשיו, כולל עכשיו. זאת העבודה. של בלמק בסוף שעון, לוקח את זה לסל, עובר יפה, דקואן קוף, אבל הכדור שלו בורח החוצה, אלבר נלחם, אבל בריים הוא חזק יותר, אבל קוף הוא מחתיק את הלאה, ותוק אותו עם הריבה, שולח את זה לאלבר, קוף כבר מרים יד, אבל אלבר לוקח את זה לבד ומגלגל את זה החוצה. אפשר היה למסור את הכדור האחרון. עוד עבר הבלתי ספורטיבי, הפעם של גוט, שלישית כבר. גולן גוט עם עבירה בדיסקוטיבית ראשונה שלו. אז גולן גוט לאחר החטאת הלאה מנסה לעשות דברים, וזאת עבירה בדיסקוטיבית. לא יודע, גם היית במשחק, ראית שורקים, כבר היו שתי שריקות כאלו, אפשר לוותר על המגע. אתה מרגיש את התסכול שנפלט מנס ציונה, הוא ממש בוער בהם. נכון, אבל זה הדבר היחידי כרגע שבוער שם, כי כל השאר מייצר איזשהו... התחושה היא קצת של אפתיות על הספסל והשלמה עם מר גורלה של הקבוצה הזאת בשלב הזה. גם המהלך האחרון שבו ירושלים לא סיימה עם נקודות זה לא בגלל הגנה טובה, הגנה הייתה רעה מאוד. בר תימור חתך ללא כדור, הגיע עד לטבעת. סולימן בריימו הגיע עד לטבעת, רק מזל. אמיר בלאט, נימנה תומאס, יש עבירה של לימונד השנייה קבוצתית. גם ברבע הזה, כמו ברבע השני, לקח בסופו של דבר נס ציונה 6 דקות לעשות את העבירה הראשונה. תימור. לוי, נימן לתומאס, עוד מסירה החוצה לג'קובן בראון, כדורסל משלם של הפועל ירושלים. שלשה שלישית של בראון, הוא עם 11 נקודות. היתרון. כבר עומד על 22. אחת מהשאלות שהחלה להישאל לא רק בשבוע האחרון, נניח מהקיץ האחרון, זה האם ג'קובן בראון הוא שחקן יורוליג. אז קודם כל זה כמו להגיד האם ההוא וההוא הוא שחקן NBA, הרי זה משהו אמורפי, שחקני NBA שהם הרבה פחות טובים משחקנים שמסתובבים פה בליגה, אוקיי? והאם ג'קובן בראון הוא שחקן יורוליג? ברור שג'קובן בראון הוא שחקן יורוליג. אני אענה על זה בהחתמה מהימים האחרונים שקיילין לוקאס חתם בכוכב האדום בלבד. נכון. קיילין לוקאס, הטוב בפועל ירושלים? לא כמו ג'קובן בראון.
הוא עדיין נמצא בעבירה, יעקב בראון יורד עכשיו 3-12 לסיום הרבע השלישי, יש לנו פסק זמן, קטש מעלה את דניאל רוזנבאום, זה מראה מה הוא חושב על המשך המשחק הזה, שנותר עוד יותר מ-13 דקות. קיה ספורטאז' החדש, עכשיו בגרסת טורבו פרימיום. 90% מהלקוחות ממליצים אלדן. אלדן, נותנים את הנשמה. איך יצאת דבר? גם אתה יצאת דבר? לא תשלח. איך תיקח? ובמקום הראשון, האלף, המטרופולין המנצח של ישראל. מיליוני ישראלים ישנים טוב, חיים טוב, אמינח, לישון טוב, לחיות טוב. מרב סביר, רגוע על הספסל של נס ציונה? לא ממש רגוע, נדב זילברשן גם נזף בעידן אלבר בירידה לספסל, ראינו אותו גם עושה את זה ברבע השני בירידה לפסק זמן. כמו לחבר שלו, יש לנו עוד עבירה, תשתמשו בה, אבל תהיו חכמים, בלי שטויות. תודה רבה מרב, ירושלים ביתרון 24-67-43, 3 דקות אחרונות ברבע השלישי, טוקוטו, יומנת נסה לברוח, לא מקבל, זה אוגוט, טוקוטו על רוזנבאום, וטוקוטו עם מופע דנקי פרטי כאן, כמו אירון גורדון, אבל השתדו לו את הניצחון. לא השתדו, אבל הכניס את רוזנבאום להיילייט. אנחנו נראה את רוזנבאום בתקציר. אולי גם יצליח לבצע כמה מהלכים משלו, אבל כרגע זהו חלקו של רוזנבאום בתקציר. אגב בלאט. עברתי מור. נראה את זה לבלאט. הוא פנוי כל כך. הוא גם נקלע. אז ירושלים כבר מעל 50% מחוץ הקשר. 11-21. לימונד. רגוט. מלקוק. שוב מנסים לשחק על רוזנבאום בהגנה. עזרה של לוי, קוק מוציא את זה ללימונד. עכשיו על בר עם החדירה, בר מוסיף עוד שתיים. ברטימור, מה קורה לנס ציונה בהגנה, שי? תן לי תשובה, בבקשה, אני מתחנן לפניך. מה שקורה זה שלא, פשוט לא, לא שומרים, לא שומרים בהגנה מסודרת ולא יורדים להגנה, ובגדול נס ציונה בעיקר מסתכלת על השעון ומחכה שהמשחק הזה יסתיים, וזה מאוד מאכזב. האם העובדה, מאוד מאכזב. האם העובדה שהיא הפסידה בחצי הגמר ובאה באמת עם סגל בעייתי מצדיקה את העובדה שהיא לא נותנת את המאמץ שצפים ממנה? אתה יודע מה, שאלת שאלה כל כך יפה, מה דעתך להשיב בעצמך? התשובה היא לא. גם לבית השאלה. אבל תראה, הפתרון הקל, אני מבין את אדם זילברשטיין תשובה ואומר, אבל עבירה, תעשו עבירה, אבל זאת לא הבעיה. היעדר העבירות זה רק הסימפטום לאפתיות של נס ציונה. הבעיה היא שנס ציונה לא שומרת ולא מזיזה את הרגליים ולא אכפת לה. כמובן שבדקות החזק נראה עבור אלבר. לימונד יורד, וויטי מחליף אותו. מחליף לימונד, שתי נקודות וחמישה אסיסטים ב-27 דקות על הפרקט. לא מספיק כאשר קורי פישר לא נמצא כאן. עכשיו תמיר בלאט, בתוך הדקה האחרונה של הרבע השלישי. לוי, מחצי מרחק. אין לו נקודות במקרה הזה. טוקוטו רוצה את ברטימור על הגב. טוקוטו מקבל, מעביר את זה לקוק בצד השני. קוק פנוי לשלושה מהפינה, קוק עם שלושה שנייה ברציפות. ורביעית בסך הכל מה-11 ניסיון. ודברים עוברים דרך טוקוטו. הכל עובר דרך טוקוטו. הוא היחיד שבא לו לשחק. משחק נהדר של טוקוטו. לאן, לוי, לוקח את זה. חוץ. ברטימור מעל כולם, לוקח ריבון וגם מוציא עבירה. שהייתה לתת. מבחינתה של נס ציון. עבירה של גולן גוט. עבירה רביעית שלו. רק שלושה שחקנים עשו עבירות בנס ציון, אתה מסתכל, זה גוט,
טוקוטו ולימונד. כל השאר לא עשו עבירות. עכשיו, לאפ לרחוב. מפציץ שלושה שלישית. תמיר בלאט זה אחד מהשחקנים של קלמן, לשמור לדבר הזה. הדור האחרון אצל גוד, סוף שעון, גוד צריך לקחת את זה, מוסר לקוק על הבאזר, דקואן קוק עם עוד. שלוש שלשות רצופות של דקואן קוק, ונס ציונה מסיימת את הרבע בפיגור 21-77 מול 56. אנו שמחים ונרגשים לארח הערב את רבי לב בן השמונה ממודיעין. רבי הוא ילד חברותי ואהוב, מצליח למשוך ולמגנט אחריו, עם זיכרון פנומנלי ורגישות לאחר. לפני כשנה וחצי התגלה ברגלו גידול, במהלך השנה וחצי האחרונות הוא עבר מספר ניתוחים וטיפולים כימותרפיים כמו אלוף אמיתי. בחודש האחרון רבי ממשיך בתהליך של ריפוי עצמי, והוא עושה זאת בכוחות נפש עצומים. הוא מגלה לו ומשפחתו מהם כוחות אמיתיים ואמונה בעצמך. בריאות איתנה רבי, בוא ניתן לרבי לחיות כפיים סוערות. רפואה שלמה, תותח, אוהבים אותך הרבה. בנה וחצי האחרונות מטופל בניתוחים וטיפולים כימותרפיים. אתם רואים? עובר את זה והוא כאן איתנו. נכין לו החלמה. רק בריאות. מי שמצביע משפיע, ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? עכשיו באותו דיפו. יו, איזה פאנצ'ר! נשארתי בלי אוויר! תיקון פאנצ'ר חינם. בלו נאם, have fun! הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל. מגיע לילדים שלכם ליהנות משלושה מושבים מתכווננים עצמאיים. סיטרואן C5 איירקרוס. סיטרואן. קונים עם אמריקן אקספרס וצוברים נקודות שהופכות לטיסות בכל חברות התעופה. באתר אקספרס פליי. אמריקן אקספרס. 10 דקות נותרו. יתרון 21 להפועל ירושלים. מה נותר עוד מדדן סיגלשטיין לומר, מרב סביר? גם עכשיו הוא מדבר, ובסופו של דבר גם צועק על עידן אלברט שיורד לספסל, אומר לו, אתה משחק בלי מגע, אתה פונה לכל השחקנים, אומר להם, שוב הגענו לסוף הרבה מעבירות לתת, תשתמשים בהן, תהיו אגרסיביים. תודה, מירב, בינתיים הניסיון הזה של טוקוטו להגיע לוויטי לא טוב. עכשיו עבירה של דקואן קוק. זאת שחקן נוסף למצב את העבירות, דקואן קוק עם העבירה הראשונה שלו. שלושים וחמש נקודות היו לדקואן קוק בחצי הגמר מול נהריה, ומה שהיה ביזרי במיוחד שבסיומו של משחק אנחנו היינו תחת התחושה שג'רן מקני ששמר על דקואן קוק עשה עבודה לא רעה בכלל. גם כאן יש לו 5 שלשות ו-16 נקודות, אני לא יכול להגיד שהוא במשחק טוב דקואן קוק, אבל הנקודות שלו הוא יהיה הגיע מיובלט, שולח את זה לתומן, הוא מחטיא מתחת הסל, עוד כדור חוזר של קוק. טוקוטו, דיברתי בור עליו. טוקוטו עם הסבסוב הזה שהוא כל כך אוהב. אתם מוזמנים להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין במשחק, שיוכלו אתם להמצטיין קריאות כן לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. תוכלו לזכות בשובר ולמכן השעתות. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי, רק בוובי בשתי דקות תקבלו 9 הצעות ותחסכו עד 30% במחיר ביטוח הרכב. וובי, משווים וקונים ביטוח. לנג'ונל שבכביש ולנג'ונל האמיתי. לנדרובר דיסקאברי ספורט החדשה. מיליוני ישראלים ישנים טוב, חיים טוב, אמינח, לישון טוב, לחיות טוב. דקות המחקיד את הזריקה הראשונה, שנייה שלו בפנים, עם 16 נקודות, משתווה לדקואן קוק. 4,870 צופים וצופות נמצאים כאן בארנה. רואים פה ירושלים משייטת ומטיילת וניצחון בינתיים. טוקוטו מציא את המתפרץ בזה. טוקוטו, רוזנבאום כמעט חוטף לו. וויטי, עלה לוי. וויטי בפוסט-אפ. וויטי נעצר בעבירה נוספת של לוי. עבירה רביעית שלו.
אמרנו כבר הכל, שהכל עובר דרך ג'יי ביטוקוטו, ג'יי ביטוקוטו משתלט על הכדור וחוזר, נוקף את הכדור מאוד מהר בהתקפת המעבר, מאתר שם את וויטי, אבל שוב, וויטי לא שחקן פוסט המחביל. יש לי שאלה אליך, משחק ישראל שהתחילה מחר. וויטי עדיין לא קיבל את האזרחות. נכון, אז זו שאלה שבסגנון. יש לנו גבוהים לא רעים, נקרא לזה ישראלים עכשיו. זלמנסון, סגב, לוי, גינה, זה נכון. האם הייתה צריכה להישקל? רומן סורקי. רומן סורקי. האם הייתה צריכה להישקל אופציה נדיאן? אני בכלל בתחושה, תקופה ממושכת, שנבחרת ישראל חייבת גארד או גארד פורד, ברגע שסילבן לנסברג הפך להיות אוסטרי, אז למעשה מה שנשארו זה גארדים, ג'וטי ברטולומיאו לא רלוונטי כרגע, אני חושב שאדריאן בנקס הוא... בריאי קדימה הוא טיפה מבוגר מדי, למרות שהליגה האיטלקית לא מסכימה איתי. אבל כן, גארד מתאזרח זה משהו שהנבחרת חייבת לשקול. לא שוקלת את זה. שאלה נהדרת. עכשיו הולכים לוויטי מתחת לסל, איבוד כדור, אבל תוך קוטו נסה להוריד את זה שוב לוויטי ולא מצליח, עוד ניסיון שם. ובידיים של תומאס הקובן בראון במתברצת, קונקוק עוצר אותו עם עבירה. וזילברשטיין אומר, אוקיי, לא עבירה בלתי ספורטיבית, אני יכול להשאיר אותי זה עכשיו, אני חי את החלום. רגע, איזה עוד גארדים מתאזרחים יש לנו? ג'ון די שהוא פצוע. ספנסר בייט נחשב ישראלי, כי הוא ישראלי, וזה לא רלוונטי בכל מקרה. לא, יותר מדי. אין יותר מדי, נכון. אנטוני פישר? כן, לא נראה לי שהוא גם מעזור. הוא לא. אבל כרגע זה יהיה או טי-ג'יי, או ג'ו, אני מניח שטי-ג'יי קליין הוא זה שיקבל את המקום. לא, אני בכלל לא מדבר על המוקדמות, אני מסתכל קדימה כשהם מתקרבים ב-2021. תלוי בקבוצה שתשחרר את דני אבדי אחרי שנת הרוקי שלו. קובן בראון מחצים אחד, קייקה לא. דווקא אחרי שנת הרוקי אני חושב שהסיכוי קצת יותר טוב, בטח לשחקן שהוא לוטרי. צריך לראות מה קורה עם טי-ג'יי לי. הוא גם ישראלי, שהוא ישראלי ולא מתאזרח. שנה הבאה אני לא רואה אותו ב-NBA. לא בטוח. אוקיי. בוא נגיד שלא הייתי מתפלא לראות אותו באחת מקבוצות הקריירה הישראליות. נהדר, אז מאחר שהוא כחול לבן, אז אין שום בעיה. נכון? כאן למלחמה יפה של גולן גוד, בגלל שדקואן קוק יוצא קדימה, וקוק מסיים עם שתיים. עכשיו אני יורד ל-18, מיד רבי בלמונד יחזור. נבלט, מוציא את העבירה מעידן אלבר, שלישית קבוצתית כבר של נס ציונה. קוק עם דאבל דאבל של 18 נקודות ועשרה כדורים חוזרים. בלמונד בינתיים מחליף את אלבר. עידן אלבר, 4 נקודות ו-17 דקות על הפרקט, ומגוון צעקות. שקיבל. הרבה, הרבה ביטחון אין שם, לעידן אלבר ולעידן אלבר. אנחנו רוצים לדרג גבוהים עכשיו, לעשות פאור רנקינג. הנה זלמנסון, תן לנו את תחילת הדיון הזה, הוא מקפיץ את וויטי, אבל עושה צעדים. האם איבד נקודות בפאור רנקינג? לדעתי היה מגע ועבירה לפני כן. האם העובדה שעידן זלמנסון משחק עבור המאמן הלאומי, בעיניך משדרגת אותו? בקרב נגיד מול איתי סגב על עמדת הסנטר הפותח? תלוי מי יהיה הרכז הפותח. אם תמיר בלט עולה ולא גל מקל, יכול להיות שיפתח עם זלמנסון בגלל שיתוף הפעולה. אני מניח שבכל מקרה תמיר בלט יהיה בחמישייה, ואני מניח שיש סיכוי לא קטן שגם מקל יזכה בצד. ועכשיו יש לנו פסק זמן, 6:52 לסיום המשחק, בעוד ירושלים ביתרון, 79-61. אוקיי, יש לך 30 שניות לקלוע בשלוש עמדות. אבא פה יעזור לך להחזיר כדורים, ובוא נראה בכמה תזכה. אתה מוכן, אוריאל? כן? צא לדרך. מוזיקה. אוקיי. מקו העונשי כבר יש לך מהקו השלוש, שווה 300. אי, זה היה קרוב, קדימה, קדימה. אבא עופר עוזר לך פה. כל קו עונשי שווה 100, קו השלוש שווה 300. איי, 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 זה קרוב, קרוב, קדימה. 100 כבר יש לך, אוריאל. מתנה לבר מצטר בשם. 150. בוא נזכיר לכם שוב את החידה שפתחנו את הערב הזה. מה התארים בקריירה יש לברטימור והפועל ירושלים? תשובות לפניכם על המסך. מזמינים לשלוח את המילה חידה ואת תשובתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר. תוכלו לצפות בשבוע הבא לגוון רשתות. מה קורה?
שירות מתקדם, לכתוב לבנקאי בכל שעה. דווקא עכשיו אין לי מוזה. זה שירות, זה לאומי. מה הוא עושה במגרש? שמישהו ייקח אחריות? רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. הר חרמון, סדרה אחת, מגוון סגנונות. יקב רמת הגולן. AIG מציגה, מהיר וחסכוני 3 חודשים ללא עלות על הביטוח המקיף לרכב. נבחרת המוסקים של שגריר. שגריר, המגרש הביתי שלכם לתיקוני רכב אחרי תאונה. חוזרים לארנה עם ג'יי פי דוקוטו. ניקח את זה מחצי מרחק, זה קצר מדי. יקובן בראון וזלמנסון. המתפרצת, זה מסתיים ב2 נקודות. אין באמת סיבה לאחר, גם לאחר ההפתעה מחצי מרחק של ג'יי פי דוקוטו, שמראה לנו שוב למה קשה לעשות את קפיצת המדרגה מעבר לליגה שלנו, כל עוד לא הרים את הזריקה. אתה רואה את הנתוני ספסל, זה מזכיר לנו מאוד את נתוני גמר גביע. גמר גביע לדעתי הסתיים 37-3 להפועל ירושלים מול נהריה, כשהשלוש הגיעו מאחד הנושאים שלנו. לימונד מפתיע בינתיים עוד 3, אגב שני המשחקים האחרונים האחרים צמודים, יתרון 3 לגלבוע בלבד, נהריה בפלוס 2 מול אלעד, שני המשחקים האלה ברבע האחרון, גם כאן רבע האחרון, אבל פה לא צמוד, 83-61, אחרי עוד 2 נקודות של עידן זלמנסון. עכשיו תמיר בלאט עם החטיפה, מונד לא מבין איך הנברה, זלמנסון! אני מצטער, אני מסתכל רק על שחקני נס ציונה, וכמה מהם ירדו להגנה לאחר עיבוד הכדור. חצי זה גוד? חצי גוד? כן. דקואן קוק, ג'יי פי דוקוטו, ג'ף וויטי, לא נעו, לא משהו ממקומם. משהו זו מילה חזקה. עוד החטאה של לימונד, וויטי כדור חוזר בהתקפה. לימונד, דוקוטו, גוט, סוף שעון, 3 שניות, גוט מעל פלדינג, נכנס. זילברשטיין רוצה פסק זמן. קבל אותו אחרי הסל הבא של ירושלים, האם זה יהיה מזלמנסון? עדיין לא, מחליף את ג'קובן בראון, בראון, תומאס, בלאט, פלדינג, הולך החוצה. ריבאונד יהיה של ירושלים, נגיע האחרונה של טוקוטו. חילוף כפול והפועל ירושלים, שווין מק ובר סימון חוזרים. תישון תומאס ותמיר בלאט יורדים לנו. נלבש על מיסוי ביטל את פסק הזמן. יחכה איתו לפחות. צריך למהר, יש לו רק 14 שניות, הוא מאבד את הכדור הזה, פשוט בורח לו מהידיים. לימונד. אותו קוטו. נראה עכשיו, של פלדין. שלישית קבוצת. מבחינת ירושלים. ובדיוק המשחק שהיא רצתה היום. בדיוק המשחק שהיא רצתה היום. לא הייתה צריכה שום. אתה יודע מה? לא בדיוק. היה חסר לה שלווין מק. שלווין מק ואח של ג'י-אר. אח של ג'י-אר, זהו קריס מיק. עולה לשחק, 4.5 דקות לסיום המשחק. ישראלי, למי שככה שואל את עצמו, איך הוא משחק פה? אז הוא ישראלי קריס מיק. עוד הזה של גוד גבוה מדי עבור וויטי. הנה מק. זלמנסון, מאבד את זה. דוקוטו, צעדים. מה המדיניות לגבי הזזת שעון במשחקים כאלה? תראה, כמי שצפה בשידור חוזר בסופרבול, אני טועה באמת אם הכללים של מתי השעון נעצר ולא נעצר יכולים לחול גם על המשחק הזה מבחינת נס ציונה. לנו יש עוד מספיק מה לראות גם ב4 דקות שנותרו, יש פה שחקנים שעוד יכולים לעשות דברים, אבל בתחושה שנס ציונה לא רוצה לצאת מקווי האורך כדי שהשעון ימשיך לרוץ. סילמן בריימו חוזר על חשבונו של זלמנסון. שלווין מק, קח את השלשה וגם יקלע. שלווין מק, 7 נקודות במשחק הזה.
זריקה ראשונה שלו משלוש, והיא נכנסת בירושלים באחוזיה 52% לשלוש. וויטי מתקדם בדנקים, יש לו 18 נקודות, 2 מעקב, 8 דנקים. חישוב מהיר, לא? לא בטוח שהוא נכון, דיברנו כבר על מספר היחידות, אבל מרגיש כך. מק, זה לסמין? לסמין תלך לקו לזרוק פעמיים, ואתם יכולים להמשיך ולתקוב את השחקן המתציין. תקבו את המילה מציין, תחילתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר, תוכלו לזכות בשובה למגוון השונות, מתנה. יש משחק? יש דומינוס! פיצה שף משובחת, תוך 30 דקות אצלכם! דומינוס פיצה! פולו רלף לורן, בחנויות פקטורי 54 ובאתר. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלצ'ר שחם, הפנסיה הנבחרת. קריסמית, עם הנקודה הראשונה שלו במדעי הפועל ירושלים, לא הראשונה בכדורסל הישראלי, לא בליגת העל, עשה נקודות גם בנהריה. שיחק בליגה הלאומית, לא בהצלחה מרובה. הגיע לכאן כשחקן אימונים בסך הכל, אבל מקבל 4 דקות. ומשהו לספר לג'י-אר בשיחה הבאה. ריימו עם העליות ממק. ריימו עם 14 נקודות ו-17 דקות. שקתי לנס ציונה. אתה מבין, אתה מביט בי מתוך ציפייה שאני אתן לך דברי פרשנות, הרמה. אני לא יודע להסביר את מה שאני לא מבין. אני רק מתאר. הנה בקבולה שלושה. עוד אחת. 31 הפרש. ערב מביך עבור נס ציונה. גוד. זה לקחת את רוזן באונסד. לימונד. שוב לא מצליח לגלוע שום דבר בלימונד. רוזנבאום וקריס סמית מוותר על השלשה, מקבל את זה חזרה, ייקח את השלשה, גם הוא בולע. חגיגות בארנה, סל שדה לישון של קריס סמית והפועל ירושלים. יורד להגנה ואומר לקטש, מגיע אותי דקות, תיתן לי דקות. טוב, הוא לא באמת. גוט עם סל ועבירה. מחטיא, לוקח את הרימון של עצמו, 12 כדורים חוזרים במשחק הזה לגוט. אנחנו בתוך שתי הדקות האחרונות, קוק ייקח עוד שלושה בשביל הנתונים. יש לו 6 מ-14 מחוץ הקשת ו-21 נקודות לקוואן קוק. אחלה. תודה על הפרסמת הזה, שי. רוזנבאום! מי יביא לירושלים, מי יביא את ירושלים ל-100 נקודות? 44-4 בנקודות צחסל. לימונד מראה את המאזן שלו ל-4 נקודות עם 2-8 מהשדה. והוא רינגוואל. שוב סמית, בפינה האהובה עליו. דריימון. עוד מאבד. סוף שעון. מגיע למק. מק לוקח את וויטי. הוא מתגלגל לו החוצה. תשמע, כמות הג'ינג'ים על המגרש בירושלים, זה מרשים אותי במיוחד. רוזנבאום ורינגוואל. אוקיי. יש שיגידו שגם וויטי... וגם גוט, גוט עם התספורת הזו, הוא גם קצת ג'ינג'י. גם הזקן של רביב לימונד הוא קצת ג'ינג'י. אז אנחנו הולכים על 50%. 50% ג'ינג'י. גם אני פעם. גם אני הייתי פעם ג'ינג'י. הזדמנות אחרונה לפרוס שחקן מצטיין. שיחו את המילה מצטיין. תחילתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר. תוכלו לזכות בשובר לנגן השתות מתנת.
מזמינים וצוברים. עכשיו אפשר להגשים. חדש, מרצדס בנץ בליסים פרטיים מבית קולמוביל, היבואן הרשמי. בספורט אפשר לנסות ענף חדש. בהשקעות חייבים לסיים. מיטב דש, ניסיון שמוביל קדימה. שלמות זה לנצח את כל סדרת הגמר בסוויפ. טורנדו. עכשיו, כל מושלם. קריס סמית עולה ל-6 נקודות, מעלה את ירושלים ל-99. גוט נעצר ללא עבירה. גם עכשיו הירידה להגנה. הצלה. וזה יהיה רוזנבאום, שמקפיץ פה את הארנה. הג'ינג'ים. הג'ינג'ים עבר לג'ינג'י, שדפק פריצה. הנה, ג'ינג'י בצד השני, גולן גוט מחליף. עכשיו עוד את קאטוש מסמן, לעצור. אפשר לסיים עם זה. אז אין גובר של הגביע, היה רק לקבוצה אחת. וזה לא היה להפועל ירושלים. היא מנצחת כאן את נס ציונה, 102-71. ירושלים חוזרת למסלול הניצחונות אחרי שני הפסדים רצופים. המשבר של נס ציונה מעמיק. ועוד עודד קטש גם עושה את דרכו אל חדר ההלבשה דרך השופטים. בסך הכל במעמד צד אחד, זה אפילו קטן על המשחק הזה. נס ציונה לא באה לשחק כדורסל היום, והיא באמת לא שיחקה כדורסל היום, אז נכון שיש לה הסברים, והיא הגיעה עם רוטציה מאוד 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 קצרה, אבל זה לא הדבר היחידי שהגיע בלעדיו, והיא הגיעה גם בלי כבוד עצמי. פה ירושלים עושה את העבודה, היא יוצאת לפגרה, בראש שקט, שחקנים שלה חלקם הולכים לנבחרות, גם המאמן שלה הולך לנבחרת. בוא נעיף מבט על רשימת הקלעים המאוד מאוד מאוד מאוזנת של ירושלים. בריימו 14, בראון 13, ג'יימס בראון עם 13 ופרדין עם 11. גם ג'יימס. איש, אבל איך אפשר לשלב את זה? אנחנו נעבוד על זה. מק ולוי עם 10 נקודות כל אחד. הצד השני קוק עם 21, טוקוטו 18, וויטי עם 15 נקודות. יש פתרון לחידה שהצגנו לכם בתחילת הערב, הנה ברטימור. אז בכמה תארים בקריירה יש לו במדעי הפועל ירושלים? התשובה, 4. שתי אליפויות, 2 גביעים, אחד או אחד מכם, זכו בשובר למגוון השופט. גולדסטאר. Ready, set, סטילר. הדור הבא בהפחתת כאבי שרירים ומפרקים, סטילר של אלטמן. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה באווירה ירושלמית. חדש, מעונו סטודנטים. הורידו את היישומון החדש של ליגת וינרסל. כלל ור, ביטוח רכב עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. מרב סביר, את עם ג'קובן בראון. ג'קובן,